שיטת העבודה ברימקס, אני רוצה, זה משהו שמאוד חשוב. שיטת העבודה ברימקס. ברימקס עובדים על בלעדיות 6 חודשים ועמלה של 2% פלוס מע"מ. צריכים לשמוע את הדברים האלו? העמלה, יצא לכם? כן, אנחנו מכירים את רימקס. אנחנו יודעים איך רימקס עובדת. רימקס עובדת על בלעדיות של 6 חודשים ועמלה של 2% פלוס מע"מ. זה המון כסף. ואנחנו, בלעדיות זה לא משהו שאולי יכול להתאים לנו. אתם מכירים את זה? שמעתם את זה פעם? אני מקווה שזה משעמם אותי הדבר הזה. זה הדבר הכי טפל שיכול להיות. סתם כדוגמה, אם נכס שווה 1,000,000 שקל, וכדי למכור אותו אתה צריך, סתם כדוגמה, לקבל, סתם כדוגמה, 200 טלפונים, דוגמה, 50 ביקורים בנכס, זה המחיר שאתה משלם כדי למכור אותו ב1,000,000 שקל. זה דוגמה. ובא לך מישהו שאומר לך, תשמע, כולנו יודעים כמה הנכס שלנו שווה. זה הכל משחק בהצגות של בעלי נכסים. הנכס שלי שווה ככה וככה. בסדר, מכירים, שמענו. תביא שמיים מהבנק והוא יגיד לך כמה הוא שווה. וזה מה שאני אמרתי לך לפני שנה ו8 חודשים אם הייתי אצלך. בא השמיים, לא חידש לנו שום דבר. אבל רצית יותר. ואני מבין את זה. הם רואים בדרך כלל, אבל 10. ואני מבין אותך, אני לא מתווכח איתך. אתה רוצה 2 מיליון? אין בעיה. גם אני רוצה שתקבל 2 מיליון. מגיע לך. לא עובד קשה בחיים. בואי נראה לך עכשיו תשיג את זה. אז אני תמיד אומר לבעלי הנכסים, אתה חושב שהדירה שלך שווה 2 מיליון? אחלה, בוא נעשה משהו. ואני החבר הטלפוני. תתייעץ איתי. זה הטלפון שלי, קח כרטיס ביקור, אני אעזור לך בכל מה שצריך. שים שלט, תפרסם ביד 2, שים בווין ווין. תפרסם מפה לאוזן, אני פה כדי לעזור לך. אני לא הולך לשרוף לך את הנכס. אני לא הולך לעשות לך נזק ולפרסם לך את הנכס בעוד 400,000 שקל יותר. אני מתחבר אליך. אני לא הולך נגדך. שבמקרה הזה כדוגמה, אם אתה יכול לקבל במקום 1,000,000, אתה יכול לקבל סתם כדוגמה 1,030,000. אתה לא מקבל טלפונים, ואתה במקום 50 ביקורים אתה מקבל 7 ביקורים. אתה מקבל 1,030,000. אתה תתווכח איתי על זה? איפה הבעיה? לא מכירים אותך. זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין, ואז לא מכירים אותך, ואין אמון, ולא יודעים מי אתה, ולא יודעים אם אתה באמת מסוגל לתת את התוצאה הזאת. ואז מה חסר לנו? מה חסר לנו כדי שלא יפחדו מאיתנו? כי באמת שיטת העבודה היא קצת מפחידה. שאתה לוקח את הנכס לכיוונך. בבלעדיות, ל6 חודשים, ואומר שרק אתה יכול למכור את הנכס. 6 חודשים אתה נועל את בעל הנכס, זה מפחיד. הפחיד אותך, נכון? ומשלם על 1,000,000 שקל, אתה משלם 20,000 שקל פלוס מע"מ, על 2 מיליון שקל אתה משלם 40,000 שקל פלוס מע"מ, זה הרבה כסף. לכן, כדי להוריד את כל הפחדים של בעלי נכסים, מהיום הראשון שאתה בתחום הזה, מהיום הראשון,